פעם אחת היה לי, הייתה לי הרצאה, בשתי הרצאות בניו יורק. מזג אוויר היה על הפנים, על הפנים. אז ההרצאה הראשונה, היו שם 500 אנשים. 500 אנשים הגיעו להרצאה. תוך כדי ההרצאה התחילה סערה מטורפת. הגעתי להרצאה השנייה, כן, שלג, ניו יורק. הגעתי להרצאה השנייה באיחור של איזה שעה וחצי שעתיים. בעולם היו 4 אנשים. בא אליי המארגן של האירוע, אמר לי, טוב, אפשר לוותר אם אתה רוצה. הלכת הביתה, הכל טוב. אני נשאר ואני עושה להם הרצאה מילה ל4 אנשים שהגיעו במזג האוויר הזה. וואו. יושב שם, נותן הרצאה מילה. מן הסתם, כאילו, עשינו מעגל כזה, שיחה חברותית יותר מאשר הרצאה, אבל נתתי את כל ההרצאה שלי ל4 אנשים. שבוע לאחר מכן, באוניברסיטה הזו, הייתה החלטה נגד ישראל לקדם את ה-BDS. ההחלטה הזאת נפלה. אחד מ4 האנשים שהיו שם, היה יושב ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטה. והיה לו חלק משמעותי בלהפיל את ההחלטה של נגד ישראל, ובעד ה-BDS. גדול. אחד. עשית את שלך. אחד. בן אדם אחד.